פנסיונר זה טוב, אבל מה? משעמם. אומייגאד, מה אני אעשה? החופש הזה מעצבן. אני אמצא לי איזה בידור באינטרנט. אולי פגישה עיוורת כזאת. צעיר, יפה, יפה תואר, אינטליגנטי, מחפש בחורה. בלה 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 בלה. וואו, מה זה פה? זה מי שאני מחפשת. צעיר, יפה ומצליח. שלום, חמוד וצעיר ומצליח. קוראים לי תום. אני צריך לשלוח לה תמונה. היי, תקשיבי, אני יודעת, הוא שלח לי תמונה, איזה יפה הוא. אני פשוט לא יכולה להפסיק להסתכל על זה. אני חייבת למצוא תמונה יפה של אישה. אם אני שולחת לו תמונה שלי, הוא ידע שאני סתם ילדה קטנה וטיפשה. ולא ממש יפה. אהלן תום, ראיתי את התמונה שלך, והאמת שאתה כמעט יפה כמוני. אבל הנה, אני שלחתי לך את התמונה שלי, ותגיד לי מה אתה חושב. היי תום, סורי שלא דיברנו המון זמן, אני פשוט כל כך עסוקה עם לדגמן למגזין החדש באיטליה. וואו, הפעם אני חושב שזכיתי בפרס הגדול. לבסוף תפסתי אומץ ושאלתי אותה לשמה. לא נדבר על שמי. בוא תקרא לי Pretty Woman. היי Pretty Woman, מה דעתך שניפגש בפארק? יו טל, אני לא יודעת מה אני אעשה. רוצה להיפגש. לא, אני לא יכולה, מה? הוא ידע שאני לא בת 19. אני אבוא עם עיתון מעריב ביד. אוקיי, נראה לי כשהחלטתי שאני אפגש איתו. אני מוכנה לפגש איתך, אבל בלי תנאים. כן, טל, אמרתי לו שאני לובשת שמלה ורודה עם טייט, ואני אפגש אותו מתחת העץ בשפה בפארק. היא אמרה ב-4, וזה כבר אחרי 4. אלוני, מה את עושה כאן? סבא? מה אתה עושה פה?